מחזיק טלפון למקלחת? קניתי. בעיקרון אני מגשים את כל הפנטזיות שלי ביחד איתכם. anyway, זה אשכרה מחזיק למקלחת שלא אמור לעוש לכם את הטלפון. משיין, ב7 שקל. טוב, זה נראה ממש ככה. יש לנו פה מתלה למקלחת לשים ככה. אבל חיים שלי, איך זה נפתח? ומה חשבתם, שלא ננסה? בואו. אני חושב שבחיים לא הגענו לסיטואציה כל כך קרובה בינינו. אתם גם באים להתקלח איתי. לא, אתם נעולים בפנים. אני מראה לכם, חכו. בואו נמרה מהר. אתם בתוך זה. אתם קולטים. אנחנו עכשיו נכנסים למקלחת. איפה תמצאו עוד יוצר תוכן שהוא כמו משפחה? אם נהרס לי הטלפון, זה יהיה בגלל שיין ב5 שקל. אתם מוכנים? 3, 4. אתם מוכנים? אמא, לא נכנס מים. לא, כי אשכרה אני יכול לראות ככה סדרות ופיזית להתקלח. אני בשוק, זה אשכרה עובד. תראו, כל זה במים, אבל פיזית הטלפון שלי לא נפגע בכלל. אין אפילו טיפת מים על האייפון שלי. אני נותן לזה 10 מתוך 10. ומי שצריך קישור, שלחו לי הודעה באינסטוש. Love you!